אז ברוכה הבאה לקורס הדיגיטלי שלי, ואיזה כיף שאת כאן. אני עדי, אני ממנה שאת כבר מכירה אותי. עוד מעט בפרק הבא אנחנו גם נעשה היכרות מסודרת ואני אספר לכן עליי. אבל לפני שאני אדבר עליי, אני רוצה דווקא לדבר עליכן. אני יודעת שמגיעות לקורס הזה המון בנות מרקעים קצת שונים. יכול להיות שאת כאן כי כבר עברת קורס במקום אחר, עדיין אין לך ביטחון ואת רוצה להשתפר ולעלות הרמת עבודות שלך. יכול להיות שאת מתחילה בתחום וזה בעצם הצעד הראשון שלך להיכנס אליו ולהתחיל לרכוש מידע. יכול להיות שכבר עברת קורסים והשתלמויות ואת כבר עובדת ומקבלת לקוחות, אבל את רוצה להתקדם עוד ולשפר טכניקה, שזה משהו שתמיד כדאי לעשות בתחום הזה. אבל דבר אחד משותף לכל הבנות שנמצאות כאן עכשיו, וגם אליי, זה המוטיבציה והרצון להצליח, האהבה לתחום של הציפורניים. זה בעצם מה שמאחד את כל הצופות שנמצאות כאן, ואני באמת רוצה להגיד לכן כל הכבוד, באמת כל הכבוד על זה שאתן כאן, כל הכבוד על זה שעשיתן צעד לעבר ההצלחה שלכן, לעבר ההתקדמות שלכן. זה לא מובן מאליו. אני חושבת שמי שבאמת משקיעה בידע שלה ויש לה נכונות להתקדם ולהצליח וללמוד, זו מי שבסופו של דבר מצליחה ומגיעה רחוק. זה כל יום עוד צעד קטן, עוד השתפרות שמביאים אותנו בסופו של דבר למטרה. אני באמת מאחלת לכולן המון בהצלחה בקורס. אני בטוחה שאתם הולכות ליהנות ממנו כי השקעתי בו המון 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 המון, ואתם תראו את זה ממש עוד מעט. הקורס מסודר בצורה מאוד ברורה ומחולק לשיעורים לפי נושאים. אתם יכולות לצפות בקורס כמה פעמים שאתם רוצות, מכל מקום שאתן רוצות, ויהיה לכן גישה עליו לתמיד, ככה שאתם גם יכולות לצפות בו בנחת ובלי לחץ של זמן. אני מאוד שמחה לעשות קורס דיגיטלי כי זה בעצם מאפשר לי להגיע לכל אחת ואחת במיידי, בלי שהיא צריכה לשלם הרבה, בלי שהיא צריכה לקבוע תאריך להשתלמות ולחכות לה במשך חודשים, בלי שהיא צריכה לנסוע רחוק, פשוט ככה בקלות. עם נפלאות הטכנולוגיה אני ממש יכולה להגיע לכל אחת עד לבית שלה, לאזור נוחות שלה, ומשם היא יכולה לצפות וללמוד המון. אני אגיד ככה כמה דברים שיעזרו לכן לשפר את החוויה הצפייה בקורס. אז קודם כל אני מאוד ממליצה ככה למי שאוהבת לקחת דף ועט ולכתוב במהלך הקורס נקודות חשובות. אם את מאלה שאוהבות פשוט לראות ולצפות ולזכור, אז מצוין, כמובן כל אחת מה שנוח לה, אבל אם לא, אז לקחת מחברת שבעצם תהיה מחברת של הקורס שלך ולרשום שם דברים חשובים שתוכלי לחזור עליהם אחר כך. דבר שני, שימו לב שיש לכם אפשרות בנגן של הקורס לבחור את מהירות הצפייה. כלומר, את יכולה לראות אותו בכפול 1 ואז לראות אותו בקצב הרגיל שלו, אבל אם את רוצה לראות קצת יותר מהר, את יכולה גם לעשות כפול 1.25, כפול 1.5. ממש ליד האפשרות בחירה של המהירות, יש לך גם אפשרות בחירה לאיכות הצפייה. אז שימי לב שאת צופה על וי-פיי, באיכות אינטרנט טובה ועל איכות צפייה גבוהה, כדי שתוכלי לראות את הסרטון באיכות HD. בנוסף, מתחת לכל סרטון אני שמה לכם קישורים להזמנת המוצרים שמופיעים בסרטון, ככה שאם את רואה איזשהו מוצר בסרטון את יכולה לראות בדיוק מה המוצר ולקבל קישור אליו מתחת לסרטון ולהגיע לאתר כדי להזמין אותו. אני מאחלת לך צפייה נעימה בקורס ואין לי ספק שאת הולכת ליהנות.